تستوعبك لي ودين تميل يا سيما تبع الفخيد أخي تتهم بالتطبيع تتهم بالخيانة زي كره زي كره إما خشاش لخم أو بلي خشاش لخم على يمين كل الكوم على يمين أوكدوا على الكراسي حقنا أن نكون معنا هوية مقدسية ما شنحن رؤين وزي أولي السيبور הגדול פה שערבי 67 הופכים להיות ערבי 48 כשיהודים התחילו לעלות ארצה, התושבים הערבים לא חשדו שהדבר הזה עומד לשנות את החיים שלהם ושל הילדים שלהם. לקח להם כמה וכמה שנים כדי להבין שהארץ שהם חיים בה שינתה את פניה. ויכול להיות שזה בדיוק מה שקורה לנו היום. القدس مقدسة من الله الناس بالقدس بالقدس طبعا كل الناس هون غير عن كل اي بلد بالعربيه יש שני מושגים יש عرب 48 عربي 48 יש عرب 67 عربي 67 بن هي يؤتس لنني عربيم של ניר ברקת למעלה מ5 שנים במילים אחרות, המקצוע שלו הוא להסביר ערבים ליהודים. היסטורית, נכון להסתכל על ערבי מזרח ירושלים כערבי 67. הם פגשו אותנו ב-67, לא ב-48. يعني لا عاد انا ميت سنه صعب اوصف لك شو بتعني القدس وجو القدس. ירושלים נקראת אל קודס, ולפעמים גם אל מדינה אל מוקדסה. עיר הקודש. ירושלים! מכאן, תושביה נקראים מקדסים. מן אל-קודס, מן אל-קדוש. من الهولي אז كل يروشاليم مقدسين لا مين عسى توف ده كدوس مين عسى راع ده لو كدوس مقدسين كلما يروشاليم فلسطينيين مهابين كشليش من العير معاز 67 نشمر المצב القيام كما نحن مكيرينه تو يهودين بصد احد عربين بصد الثاني אבל بالسنن الاخرونات مقدسين مجيئين يوتر ويوتر لمغرب العير ولو راك لفته خولم استغربوا بين المخرين يستمشوا بالعبريت של למדתן שלו אנשים איפה נמצאת ממלכת החלווה? הם לומדים עברית, מסיימים תארים במכללות ובאוניברסיטאות, מבלים בקניון מלחה ומרכז העיר, ומשתלבים בשוק העבודה. רבים מהם שוקלים להתאזרח. לא מעט כבר התאזרחו. נוצר פה איזה בועה ירושלמית של דו-קיום יהודי-ערבי, דו-קיום במובן המסורתי שברור מי שולט ומי נשלט, אבל שהוא נוח לכולם. הלל הוא ראש החוג למזרח תיכון באוניברסיטה העברית. תחום המומחיות שלו הוא ההיסטוריה של הסכסוך עם דגש על ירושלים. תראה, השאלה שנשארת זה האם הפלסטינים מוותרים על הלאומיות הפלסטינית או לא מוותרים עליה. هذا الواقع كيف برؤيتي كان انفرض علي. ריהאם היא מקדסית מעיסאוויה. לפני 5 שנים היא נאלצה לפנות לשוק העבודה הישראלי וללמוד עברית. في وظائف اللي هي للناس الحالمه والطموحه واللي بتحب تكون مؤثره انه هي محدوده بس للناس اللي معها جنسيه فهي الحدود كلياتها مش قليله لما انت بتعيش بمكان اللي في عندك حدود حتى بالهويه اللي انت حاملها ريهام سيبر لنا شكنهاره حلمها ليوت خبرات برلمان فلسطيني מתוך האמונה שמזרח ירושלים תהפוך לחלק ממדינה פלסטינית. מאז, הרבה דברים השתנו. ליד גדר ההפרדה ב-2004 נתקע את המקדסים מהגדה. הניתוק הזה אילץ אותם לפנות למערב העיר, ומפורר את החלום על מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים. אנחנו בפעל, אנחנו משתבעים ולא לאי אחד היה. ישראל בדעה שיהיה נה, הסולטה בתאול בדעה יהיה נה, בס עמליה פיש אמכניה נום, יעני ננדם אלום. פיש אינו לא אב ולא אמא נה. يعني احنا زي الولد اليتيم هم نمצאين كل الزمان ببيتول هم لو يدين بمت ما هولخ ليوت اتم هيم هم يوم احد يخزرو بمت ليردن لرשות الفلسطينيه او شبسوف هم يو اذرخي مدينه اسرائيل هم لو يدين بيوني 67 اسرائيل سيبرت مזרخ يروشلايم ومياد التا اسئله بنوجع على معمد اخوكي של المقدسين خلق من المشله شكل لتت لكل عام اذرخوت اسرائيليه אבל مين شتبع את المدنيوت هيا سار بليتي كاريزماتي שאמר עד שנחליט שיהיו רזידנס. מעניין מאוד, אופייני מאוד. ובגלל שעד שנחליט הזה נמשך עד היום, מקדסים הם תושבים, לא אזרחים. תושבי קבע בישראל יכולים לגור ולעבוד בכל מקום בארץ, אבל לא להצביע בבחירות לכנסת ואין להם דרכון ישראלי. معنا תעודת מעבר, معنا جواز سفر اردني, معنا هويه زرقاء, يعني وضع صعب. רוב המקדסים גרים במזרח העיר, אבל יש גם שכונות ערביות בדרום, כמו למשל בית צפפה. בעד 67 עבר קו הגבול, ולכן חלק מהמתגוררים שם הם אזרחים, וחלק תושבי קבע. בשקל עם في الحياة اهو نسبة صفافة 67 48 فيش فرق بيناتهم بس انا لما تروح على منطقة اللي هي كلها عرب فيش حولها يهود ساعتها بتغلبوا في الجنسية يعني هو المزراح وورا اه اسمه المزراح المزراح وورا او المزراح العربي
אי אפשר להגיד מה המדיניות של ישראל כלפי הפלסטינים במזרח ירושלים. זה לא במקרה. מזרח ירושלים עומדת בלב המאבק הפנים-ישראלי בין ימין לשמאל. בהכללה גסה, מי שתומך בפתרון שתי המדינות רואה את מזרח ירושלים כבירת פלסטין, ואת המקדסים כפלסטינים. מי שמתנגד לחלוקת הארץ מאמין בירושלים מאוחדת, אבל לא ברור מה החזון לגבי המקדסים. בינתיים, המקדסים תקועים במצב ביניים, בו לפעמים הם מקבלים יחס של אויבים, ולפעמים של תושבים. אנחנו משלמים להם ארנונה, 20,000 שקל, משלמים מע"מ, הכל, מס הכנסה, הכל. לוקחים, לא נותנים. במהלך 2016 נהרסו 150 מבנים במזרח ירושלים, מתוכם 100 בתי מגורים. הביתה לבפנים! אנחנו פותחים כמובן בפיגוע הדקירה בירושלים הבוקר. אנחנו רוצים שלום, שקט, לא רוצים בלגן, מספיק די, נמאס לנו כבר. אחרי שנים של הזנחה, ממשלת ישראל ועיריית ירושלים מתחילות קצת לשנות גישה. ראיתי שבמזרח העיר צריך להשקיע הרבה. פשוט זה ירושלים, הם תושבי ירושלים, ומגיע להם הרבה יותר ממה שהם קיבלו כל השנים. פה חשוב לומר שני דברים. אחד, כתושבי קבע, למקדסים אמנם אין זכות הצבעה לכנסת, אבל הם יכולים להצביע לרשות עיריית ירושלים. שתיים, הם לא עושים את זה, ועיריית ירושלים נהגה להתעלם מהם. הגיע הזמן להסיר את הספק. אנחנו מדברים על ירושלים מאוחדת. פירוש הדבר שתושבי מזרח העיר הם כמו תושבי מערב העיר. משום מה זה נראה כאילו משהו מוזר. דם אל-קודס, עשן תחקק פלסטין אל-קוברה, נתן תחקק חלם ישראל. פגשנו את ג'יהאד אבו זנית במחנה הפליטים היחיד בשטח ישראל, שועפאט. ג'יהאד מייצגת את המחנה ברשות הפלסטינית. אל-קודס תבעה לסלטה אל-וטניה, ואיחנה ג'וזו מן אל-וטן, ואיחנה אל-קודס השרקיה עצמה לדולת פלסטין. הדה וואקע מעל בידר חדה יפרדו עלינו גיר הדה אל-חקי. הדה קרארנה, קרר אטפלנה, קרר נסאנה. בדורוף מתיים הון, תג'ברק מראש, תשתירלי מהון, או תרוח תשתו מן עינתון, מש יעני אינו הדף, אינו לא בינם מקדם או תדביע או לאחר. فيها يعني. عنا فتوى إسلامية. إحنا في عنا فتوى من المفتي. من يأخذ جنسية إسرائيلية أوكي. وهو غير مضطر إليها أوكي. هذا حرام شرعا. تتهم بالتطبيع. تتهم بالخيانة للشخص اللي بده يشتغل في الجانب الثاني. למרות שהרבה מתאקלמים, אף אחד לא רוצה שיחשבו שהוא מנרמל. זה כי בעבור חלק מהפלסטינים, לעשות נורמליזציה, בין אם לעבוד במשרד ממשלתי ועד לקנות חלב של תנובה במקולת, נחשב כמעט כמו בגידה. إنه اليوم في جهات فلسطينية اللي هي بتنظر بتنظر في ناس اللي هي عم بتظهر رفضها ولكن بالحقيقة بمسارها هي عم تمشي مع تيار معين في ناس اللي هي واقفة ولازالت مصرة على موقفها وإنه هي رافضة هذا التيار وبشدة وعلى موقفها وفي ناس اللي هي عمال ماشي مع التيار وموضحة إنه هي ماشي مع التيار فعشان هيك صار في اختلاف في المواقف وفي القيادات أنا بتحداك فتحوا في فترة معينة لأي حد يأخذ جنسية إسرائيلية كان هناك ألاف من الشباب بقدروا يروحوا توجههم أعطيني بتحدى إحصائيات إسرائيل إذا في إذا في كل حابب يأخذ الجنسية نعم العربي بيضل واليهود بيضل كل واحد بياخذ جهة في الآخر أوكي فهذا اللي بيضطر الناس وممكن تعذرهم על הימין, כול אלקום, על הימין, אוקודו, על קרסי. פה זה האזרחות? כן, גם אזרחות, עוצבת אזרחות. לאורך השנים, רק מעטים ביקשו להתאזרח. היום יש תורים ארוכים. רצינו לדעת איך משרד הפנים מתמודד עם העלייה בבקשות. אז הלכנו לדבר עם חגית צור, ראש הלשכה המרכזית במזרח ירושלים. זה לא משהו פעם. פעם, מי היה מגיש בקשה להתאזרחות? אנשים שהיו עובדים בעירייה או במשטרה, אז הם היו אולי יותר מזוהים עם הממסד הישראלי והיו מגישים בקשות, והרבה פעמים גם בסתר, זאת אומרת, היו מבקשים אולי שזה משרד פנימי שאפשר לקבל שם, להתקבל שם. היום זה כבר לא כך. אם הייתי פותחת את הדלת, הרבה היו נכנסים בה. מזבוט, פי כתיר נאס אלה היא עם תוטלה בג'נסייה, ולכן אינת דקת תוכל לתפסיל. העניין של התושבות הוא עניין שהתושבות יכולה פשוט לפקוע. מה שחגית אומרת פה כלאחר יד הוא עניין ענק. כמעט בלתי אפשרי לשלול למישהו אזרחות. תושבות לעומת זאת זה עניין אחר. וכתיר נאס אלה עם תוטלה בג'נסייה חיפאזן על הווג'וד הג'ובה אל-עוץ. זה עדיין אותם שני פקידים שהיו צריכים כל השנים להתעסק עם משהו כמו 20 בקשות בשנה, עכשיו מתמודדים עם 1,200 או 1,500 בקשות בשנה.
אז אם את רוצה להגיש בקשה להתאזרחות, את תקבלי תור ל-2022, לשנת 2022. וואו. אתה נותן אפשרות להתאזרח, לקבל אזרחות ישראלית, אבל אתה מציב תנאים מאוד מאוד קשים, בשביל שאנשים לא יוכלו להתאזרח. סייסה. האם המדיניות היא לאשר או לא לאשר? זהו, שאין מדיניות. ודאי שיש פה כנראה יד מכוונת שלא רוצה להקל על התהליך הזה. יכול להיות שאפילו לא יודעת מה היא רוצה, זה נכון. בסוף, בסוף, אנחנו עובדים לפי נהלים וחוק, ולפי זה אנחנו מקבלים החלטות. בס אל וקע פיל עוד תרגל. اتغير نتيجة وعي الشباب المقدسيين نتيجة انه ان في تحدي صار في عندك تحدي انا بدي ادرس بدي اعبر بدي اغير واقعي صار في تحدي اليوم اللعبة صارت اكبر منا اكبر من الاشخاص المؤثرين او الاشخاص اللي جوا هون ام 200,000 300,000 من تشوي مזרخ يروشلايم متأزرخين بمخينات اسرائيل ده عمر שמקבלים את רעיון השליטה הישראלית על מזרח ירושלים, והם ויתרו על זה שמזרח ירושלים תהיה בריבונות פלסטינית. לקבל יותר זכויות ולוותר על המאבק המזוין. כמו ערב תמנים 40. אפשר. אם אתה חותך, יצא לך פלסטיני, יושל מדם שלי פלסטיני. לו ישראל בדה תעמל ותג'יב תמנים 40, כאן תהדש ביות, כאן בתשרדש, כאן תסחב שוויית, כאן תופק עלם משמל. ברגע שהם יבינו שכל מה שאנחנו עושים זה מתוך חיים של יחד, להיות ביחד, אני חושב שהכל יראה אחרת, הרבה יותר טוב. זה משנה את המאזן הדמוגרפי בין יהודים לערבים במדינה, וזה משנה את דפוסי הצבעה, וזה ישנה את ההרכב של הכנסת והרכב של הקואליציות וכו' וכו'. ואני חושב שזה יכול לקרות, אבל זה יכול גם להתהפך בשנייה. אולי לי איש אל וקע סייסי, אני בנסבה אלי בטלע, אני מה בערף? מה בערף לוין איחנה רייחין? גם לישראלים וגם לפלסטינים קשה לומר בכל רם את מה שכל מי שגר פה רואה. אם כל המקדסים יהפכו לישראלים, לא תהיה מדינה פלסטינית, אבל גם ישראל לא תישאר אותו הדבר. בינתיים, כל עוד לישראל אין מדיניות, המקדסים נאלצים להתאקלם, ובפועל הם גם קובעים את הכיוון.